כבר כמה חודשים שמדי יום ראשון אנחנו רואים כיצד המחאה בפתח תקווה ועכשיו ברוטשילד הולכת ויורדת מהפסים. כבר יותר משנה הם קוראים להתפטרותו של היועץ המשפטי לממשלה שלא מעניק להם כאן ועכשיו את ראשו של נתניהו. אחרי היועץ המשפטי לממשלה, כך הצהירו, יתבעו גם את פיטוריו של פרקליט המדינה שי ניצן. ככה זה בדמוקרטיה המוזרה של אנשי רוטשילד, מי שלא מספק את הסחורה שהם רוצים, מועל בתפקידו, פסול ומוקצה. אמש הגיע גם תורה של התקשורת, זו שלדעתם מועלת בתפקידה, כאשר היא מראה תמונות של גיליוטינות, של שלטי BDS, תקשורת שמדווחת על מספרים הולכים ופוחתים של משתתפים בהפגנות. הפגנות ברוטשילד שהיו אמורות ככה להגיע לקרשנדו מאוד מאוד מהיר מאבדות גובה, אנחנו רואים את זה גם השבת, רק כמה מאות אנשים נכון לעכשיו. המשפט הזה של עמית סגל מקפיץ את אנשי המחאה ברוטשילד. מה פתאום מאות? לאן נעלמו הדיווחים המוגזמים שהם התרגלו אליהם על עשרות אלפים או מאות אלפים? רק מאות? איזה אכזבה. בשטח, על הבמה, נמצאת כתבת החדשות, אדווה דדון, והנה מה שקורה שם אחרי הדברים האלה של סגל באולפן, ורגע לפני שדדון מדווחת בשידור חי, תדרוך מיוחד ממארגני המחאה. שהגיעו לכאן רק כמה מאות, גג אלף, זה מה שנאמר בערוץ 2. אז שמעתם את השיחה שלי עם הכתבת. אז האם הכתבת דדון תיכנה על המספרים שהם מספקים אנשי המחאה שמאפשרים לה לעמוד על הבמה כדי לצלם ולדווח משם? התשובה עוד מעט, אבל קודם הנה חניקים מראשי המחאה ומנחת ההפגנות, עיתונאית בעברה, היא מנצלת את חלון הזמן הזה כדי להסביר לקהל בגרון ניחר על הפשע הגדול שבוצע כמה דקות קודם לכן על מסך הטלוויזיה. קרחנה ברוטשילד, את הגרון הניחר של חניקים ושאגות הקהל, שומעת אדווה דדון שנמצאת על הבמה. איזה ברירה יש לה מול כל זה? הגיע הזמן לפרוץ למהדורת החדשות. שבוע שישי ברציפות, ואם בתחילת הערב חשבנו שזה דועך, אז עכשיו אנחנו רואים שהגיעו לכאן כמה אלפים בודדים לכיכר הבימה. אנחנו יכולים לראות עכשיו את המפגינים, יכול להיות שזה בגלל הגשם ויכול להיות שבגלל שעבר בכנסת חוק ההמלצות כמו שאמרת, אז אולי יש כאן קצת פחות אנשים מהשבועות האחרונים, אבל עדיין אנחנו רואים כאן אנרגיות גבוהות. אך, איזה אנרגיות, אנרגיות גבוהות. המספרים לא גבוהים, אבל האנרגיות אין על האנרגיות. בואו ננצל את האנרגיות כדי להודות מעל הבמה לכתבת ששינתה את הדיווח שלה. המיקרופון שוב לחניקים. אז האם שינוי הדיווח ירגיע את העדר מרוטשילד ששואט לכיוון התקשורת? ממש לא. על הבמה עולה עוד דמות ותיקה מימי פתח תקווה ועכשיו ברוטשילד, החשבון עם התקשורת עדיין לא נסגר. העיתונות שמפרסה מדי מוצאי שבת את אחד הפשעים הגדולים כנגד החברה האזרחית ושוחרת תיקון. הם מחפשים
איזה בושה. שמעתם טוב, העיתונות מבצעת את אחד הפשעים הגדולים נגד החברה האזרחית. סופרים ראשים בהפגנות ומחפשים שלטים. הקטעים האלה שליקטה יערה זרד מגלי ישראל הם שיעור נפלא בתקשורת בכלל ובסיקור המחאה בפרט. אנשי המחאה רצו שכולנו נמשיך לבלוע בשקיקה את הסיסמאות שלהם נגד השחיתות ולא נפקח עיניים כדי לראות שמדובר במחאה פוליטית של השמאל עם שוליים סערוריים שהולכים ומתרחבים מדי שבוע. הם ציפו שנחריש מול שלטים כאלה של BDS, שנעלים עין מהגיליוטינות, שנדווח על עשרות אלפים במקום בו יש רק כמה מאות. אז אם דיווח האמת הפך להיות פשע, אז אנחנו גאים לקחת חלק בפשע הזה.